תגידי, מה העניין? את רוצה להדליף איזה משהו ל-Y ב-10 ואת לא יודעת איך? נו, בואי, אני אעזור לך. נו. ככה אתה מכיר אותי? זה מה שאני רוצה? ככה בדיוק אני מכיר אותך. לילינקה, קדימה, אני קורא אותך כמו ספר של רינה מיטרני. יאללה, תשפחי. או, תודה לאל, טלנט שלי יושב פה ומחכה. עוד משהו, אליאור. לא. עוד משהו, אלי מורס. כן, בטח. התקשרו לגבי את הבעת האירוסין. יהלום. אליאור, אני ביקשתי ממך לא לדבר על זה. על מה? על הצעת הנישואין של רני במסיבה שלך? המסיבה שתתקיים עוד יומיים? לא מאמינה! אפילו בעובדים שלי אני לא שולטת! אין יותר תווים לחג!